أني كوثر أبو حماد من كفار دريجاك شذي بنجب وبقرام بين عراق لبن شبا باكل مشبخة شمورخبك من 13 نفشوك أني أكشيك למדתי באוניברסיטת בן גוריון ספרות עברית ותקשורת, עובדת כמורה בבתי ספר דוברי עברית, מורה לערבית, שזה דרך תוכנית יא סלאם, ערבית מדוברת, לכיתות ה'-ו'. לפעמים אני נמצאת בכל מיני קונפלקטים מול התלמידים, שאפילו אין לי שום מענה להם, כי התשובה צריכה להיות ממש ממש מוגבלת. איזה שאלות? הם כל הערבים כמוך, הם ברמגן, כל הערבים צולחים, כמו שאת צולחת. אם את אוהבת אותם או אותנו, למה הערבים עם כיסוי, למה הערבים עם הבנות עם החיבגה ועם הניקאב, למה כל מיני שאלות, וערבים, למה הערבים שונאים אותנו, למה אנחנו שונאים ערבים. כל השאלות שאפשר לשאול, הם שואלים יותר מזה. כשהייתה זכה, אני נאלצתי לקחת את התלמידים שלי למקלט, וכל זה צריך להיות בתוך שניות, במהירות. לקחתי אותם, ירדנו למקלט. אחד מהתלמידים שאל אותי, כאופן, את נראית מפחדת. אמרתי לו, כן, בוודאי, אני מפחדת, זה מפחיד קצת, אבל לא בסדר, זה יבוא. הוא אמר לי, למה שתפחדי? את ערבייה, זה לא יפגע בך. ככה הייתי בעלם וגם מופתעת מהשאלה, וראיתי שיש חשיבות לתשובה שלי, אז אמרתי לו, כן, אני מפחדת, ותדמיין לעצמך, אם עכשיו זה נופל בו, הוא יפגע בך ולא יפגע בי, זו אפשרות, הגיונית. אז הוא אומר לי, לא, זה יפגע גם בך, ככה התשובה שלו הייתה. אמרתי לו, אז אני צריכה לפחד, זה מפחיד. אומר לי, אז חזר ושאל, נו, את גם מפחדת? על הצד השני או עלינו, את אוהבת אותנו יותר או אותם. אמרתי לו, גם אתכם וגם אותם. אמר לי, אז איזה מסכנה, את מפחדת גם עלינו וגם עליהם. וממש התרגשתי מהתשובה הסופית שלו, שאני גם מפחדת עליהם וגם מפחדת עליהם, וזה נכון, זו המציאות שלנו, ערבי ישראל, במדינת ישראל. אני לא יכולה להתעלם מהצד ההוא וגם מהחיים האיומים היום-יום שלי. שאני עוברת עם אנשים שאני הכרתי, שאני אהבתי, שאני חברה שלהם, שאני גרה איתם, חיה איתם, אי אפשר גם להתעלם מהצד הזה. וזה גם ציוק של כל ערבי ישראל, אני ככה חושבת.